אנחנו בשני השיעורים האחרונים דיברנו על הגנה. אנחנו ראינו שתי דוגמאות של הגנה. אנחנו דיברנו על היתרונות שבהגנה, על הקושי שבהגנה. אנחנו ראינו איך, אם אנחנו ניתן את ניהול ההגנה למצביא בכיר במיוחד, שיודע מה הוא עושה, אז הגנה נראית משהו משהו. אוקיי? היום אנחנו הולכים לעשות משהו שהוא שונה בתכלית. אנחנו בכלל לא הולכים להתעמק בקרב. אנחנו הולכים להתעמק ברעיון. אנחנו נראה מלחמה, ואולי עוד מלחמה, שאם אנחנו מבינים את ההקשר שלהם נכון, אנחנו יכולים להבין משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לגבי מלחמה בכלל. ולגבי המעשה המלחמתי ומקומו ביחס למדיניות וביחס למקבלי ההחלטות וביחס לפוליטיקה. אוקיי? עכשיו, כדי שנבין על מה אני מדבר, אנחנו נתחיל בהתחלה. בהתחלה שלנו היא באיש הזה שאנחנו רואים את התמונה שלו כעת, בצד שמאל, קראו לו קארל פון קלאוזוויץ. כפי שניחשתם בוודאי נכון, פון הוא תואר אצולה. האיש היה אציל, הוא קיבל את תואר האצולה שלו בעקבות שירותו הצבאי, הוא לא הגיע ממשפחה אצילה. הוא היה מפקד מאוד בכיר, הוא היה ראש מטה גייס. הוא גם היה איש חושב, שכתב את אחד הספרים החשובים ביותר שאי פעם נפטרו על מלחמה, קראו לו ספר שלו על המלחמה, אני יודע זה שם מקורי, וקארל פון קלאוזוויץ נפטר בסופו של דבר ממחלה, שהוא חטף בשירותו הצבאי, ומי שהוציא לאור את ספרו, הייתה אשתו דווקא. אז קארל פון קלאוזוויץ, שהוא החבר שלנו היום, כתב את ווום קריג, על המלחמה, ואחד מהדברים שהוא מסביר בספר, מתי הוא חי? זאת שאלה טובה, אורי. הוא נפטר ב-1832, או ש-1830, והספר יצא ב-1832, אני לא זוכר, אבל הוא התגייס כבר בתחילת המאה. עכשיו, קארל פון קלאוזוויץ היה מאוד מעורב, היה מאוד מעורב ברפורמה מאוד גדולה שעשו בצבא הפרוסי, שבה הם לימדו את החיילים ואת הקצינים ואת המפקדים לחשוב קצת אחרת. ובסיפור שלנו, הוא חשוב לא בגלל השינויים שהוא עשה בצבא הפרוסי, אלא בגלל שהוא הסתכל אחרת על התופעה הזאת שנקראת מלחמה. אחד מהדברים שהוא ראה אחרת בתופעה הזאת שנקראת מלחמה, קשור דווקא למקום של מלחמה בחיים שלנו. וזה רעיון שצריך להבין אותו, ומי שלא מבין אותו, מפספס. ומי שלא מבין אותו ומפספס, הרבה פעמים מפספס גדול. אוקיי? ולכן אני חושב שצריך להקדיש לו את הזמן ההורי. מתוך שטח שבשליטת מצרים יוצאים אנשים, שנקראים מסתננים, ופוגעים באזרחי ישראל. ישראל מנסה לפעול כנגד ההסתננות, באמצעים שונים. ובאיזשהו שלב, בישראל אומרים, מי שצריך לעצור את המסתננים מלעבור משטח מצרים לתוך שטח ישראל, זוהי ממשלת מצרים. לא הכפרים שבהם שנותנים מחסה למסתננים, לא הכפרים שלצידם צועדים המסתננים, אלא ממשלת מצרים. ממשלת מצרים היא זו שצריכה לעמוד בפרץ, היא זו שצריכה לעצור את ההסתננות ולגדוע אותה. וממשלת ישראל פועלת כדי לשכנע את ממשלת מצרים להשקיע בזה משאבים, להשקיע בזה מאמצים. יותר באוויר, בואו ניקח דוגמה, שאני חושב היא דוגמה מאלפת. לא רק לעניין הזה שדיברנו עליו עכשיו, שהמעשה המלחמה, המעשה הצבאי, נועד לשרת
את המעשה המדיני, את המטרה המדינית, הוא כפוף אליה. ועד כמה הוא כפוף אליה, אנחנו נראה בדוגמה הבאה. אז הסיפור שלנו מתרחש במצרים. שמעתם על מצרים? אבי לא שמע עליה, אבל כל השאר שמעו עליה. אבי עושה לי ככה. אז במצרים ש... אלא כן. אוקיי. אז מצרים שתככב בפרשת השבוע בעוד כמה שבועות, ואז היא תמשיך לככב בפרשות השבוע שלנו במשך תקופה ארוכה. לא המצרים המדברת היום, אבל מצרים. עוד פעם? לא המצרים שאנחנו מדברים עליה היום, אבל כן... אותה מצרים, אותה מצרים, אבל לפני 2000 שנה. אבל באמת אנחנו עוסקים במצרים המודרנית. נכון, אנחנו עוסקים במצרים המודרנית, אם כי יש לציין שמהבחינה שאנחנו הולכים עכשיו לדבר על מצרים המודרנית, היא לא שונה בהרבה ממצרים העתיקה. תודה יפה. תודה רבה. זה לא אני צילמתי. זה נהר... לא, בלי קשר, אני אוהב תמונות כאלה. מצוין. אורי אמר, נכון? אורי 2. מה זה? לא, אני אורי 3, אז תקרא לו פשוט אורי. נראה לי ים סוף. לא ים סוף, זהו, נהר הנילוס. זוכרים שם? וואו. אנחנו רואים חלקיק קטן מנהר הנילוס. זה לא אותו דבר ים סוף ונהר הנילוס. מה זה? זה לא אותו דבר נהר הנילוס וים סוף. אחד נהר ואחד ים. אחד נמשך ממקום למקום ואחד יושב במקום אחד. ונהר הנילוס... רגע, נהר הנילוס, שאתם יכולים לראות במפה הזאת, תכף אני אחזור לתמונה. נהר הנילוס ממשיך מטנזניה, מעט דרך קניה, קונגו, סודן, אתיופיה, מצרים. נהר הנילוס הוא השני באורכו בעולם. הוא כמעט 7,000 קילומטר. אוקיי? מה שמעניין אותנו מתוך ה-7,000 קילומטר האלה, זה מה שקורה פה במצרים, שנראית קטנה, נכון? אבל תראו את ישראל. אז מצרים היא קצת יותר גדולה. אוקיי? זה חצי האי סיני, זאת ישראל, וזאת הקטנה היא מצרים. בשביל לסבר את האוזן, בניית... לא עוד כסף, נכון. בניית הסכר, על כל מרכיביו, כולל תחנת כוח, הידראולית. כלומר, אני יכול להשתמש בזרימה של המים על מנת ליצור חשמל. בניית הסכר על כל מרכיביו עלתה בסופו של דבר $1.5 מיליארד. שזה לא כסף כיס. של פעם, שזה יותר מהיום. כן, שזה משהו כמו... אבל פעם, כלומר, לפני 60 שנה, לא פעם. עדיין, מיליארד דולר זה מכובד. בואו נסכים שמיליארד דולר... כסף של פעם הוא פחות. זה אפילו מכובד היום. לא, אבל כסף של פעם זה פחות. כן, לא, זה מה שאורי אומר, שאם זה עלה מיליארד אז, אז במשמעות של היום זה היה אולי 3 מיליארד, 4 מיליארד. לא, זה פעולה. הצרפתים באים לישראלים, אומרים להם, רוצים להשתתף איתנו בפעולה צבאית כנגד מצרים? פעולה צבאית שתביא להפלת נאצר? מה יש לומר? מה אפשר לומר? פה זה נהיה טריקי, ואנחנו מגיעים לפאנצ'ליין של השיעור. אוקיי? אני מזכיר לכם שהמעשה הצבאי, כפוף למעשה המדיני. מה שקורה זה שהמלחמה הזאת תהיה מלחמתן של בריטניה וצרפת, אבל הן לא יכולות לצאת למלחמה סתם כך, בגלל שאם הן תצא למלחמה סתם כך, הזעקה מבית בבריטניה ובצרפת תהיה גדולה. מה אתם עושים שם? ואם תצא למלחמה סתם כך, אז ארצות הברית תאמר, מה אתם עושים שם? מה אתן עושות שם? אז בריטניה וצרפת זקוקות לאיזשהו תירוץ שיאפשר להן לפלוש למצרים, לכבוש בחזרה את האזור של תעלת סואץ, וכך
הן תוכלנה לומר, אחרי 4-5 ימים, יבואו כל האנשים מבית ויצעקו, חמאס, מה עשיתם? ותבוא ארצות הברית ותצעק חמאס ותאמר מה עשיתם? ותאמר, אתם צודקים, זה לא היה בסדר.